מייצגת את הדברים שלהם מסבוטיצה? התכוונו לריחות לא היה מקום, אני לא יכול לענות לך בביטחון מלא, יכול להיות שחלק סיפקה לכם דודתי, אני נשארתי לגור אצל הדודה באותו הבית, וחייתי על המטבח שלכם, עד אשר גמרתי את לימוד המקצוע, וכעבור שבועיים גויסתי. וכאשר אני מדבר על גיוס, יש להבין, באותה התקופה, 1942, ספטמבר או אוקטובר, אני מקבל צו קריאה לגיוס חובה. היהודים משרתים בפורמציות צבאיות במרכאות כפולות. כלומר, קיימות יחידות, קיים גדוד, קיימות פלוגות, מחלקות, כיתות, הכל בנוי. הנשק שלנו הוא עת חפירה. האוניפורמה שלנו זה התלבושת האזרחית שלנו, שכאשר על השרוול השמאלי של המעיל העליון, שאנחנו לובשים בהתאם לעונה, חורף או קיץ, חובה לשים פס צהוב ברוחב של מספר סנטימטרים. אנחנו נמצאים כאמור ביחידות צבאיות בפלוגה, כאשר היחידה, העובדי הכפייה למעשה, מפני שלאחר שאנחנו מקבלים הדרכה בטירונות, הדרכה צבאית מסוימת, אבל במקום נשק עם עיתים, תרגילי סדר עם עיתים במקום הנשק, אנחנו יוצאים לעבודות, אבל על המשמעת של היחידות האלה אחראים קצינים הונגרים, סמלים הונגרים, חיילים הונגרים. איך התייחסו אליכם? העבודה בה העסיקו אותנו היא בעצם הייתה קשה. היינו בונים כבישים, כאשר הצד הטכני הוכתב על ידי אנשי מקצוע, חלקם אזרחים, חלקם אנשי צבא קבע, מהנדסים, אשר פיקחו על ביצוע העבודה, וכל מיני אנשי מקצוע גם מהסקטור האזרחי. אנחנו ביצענו את העבודה השחורה שלא דרשה ידיעות מקצועיות. התייחסותם, קיבלנו אספקה צבאית, במידה ולא נגנב בכמות רבה, האספקה היא הייתה יחסית טובה, לפחות מתקבלת על הדעת, מבחינה כמותית לא הספיק המזון, אבל קיבלנו חבילות מהבית, למי שהיה קיבל גם כסף מהבית, והיו קנטינות, כפי מה שאצלנו נקרא שקם, ושם יכולנו לקנות במידה והיה לנו כסף. עבדנו קשה, הסבל היה נסבל. אנחנו לא יכול לומר שהיו מכים אותנו, ואפילו היו אנשים שבין בעלי דרגות הנמוכות, תוראי, תוראי ראשון, רב תוראי, שהיו מתיידדים איתנו, כאשר לפעמים ההתיידדות הזאת לא הייתה ספונטנית, אלא נקנתה בכסף. היות והיו ביניהם גם בני עשירים, אז הם מימנו את זה מכספם. כמה זמן שירתת ככה בצבא? אני בעצם לא גמרתי. בתקופת שלום, כפי שהיה צריך לשרת חייל הונגרי בפורמציה צבאית רגילה, אנחנו היינו צריכים לשרת, היינו אמורים לשרת אותה התקופה, ואני לא יכול להגיד לך, מפני שכבר המלחמה, כבר הונגריה במלחמה, כבר בלילות יש ההפעלה
כאשר מקבלים הודעות שאווירונים רוסים או אווירונים אחרים עוד ב-42 אין, 42-3 בקרבת הונגריה, כאשר מקבלים הודעה שאווירונים רוסים בכיוון הונגריה, אז עושים ההפעלה. ומה קרה אז? אם עושים ההפעלה, אז מחכים, כמו שבכל מקום. אני מדבר על ההפעלה לשעת סכנת התקפת אוויר. כן. ומה קרה לך בתקופת ההתקפות האלה? כשאני גויסתי כבר, אז כמובן, ועבדתי בהונגריה, אז עבדתי כפי שעבדו כל אנשי הפלוגה. אנחנו עבדנו או בבניית כבישים, כפי שאמרתי, או שעבדנו במחנות צבאיים, בתעשייה, בבתי חרושת, בעיקר בבתי חרושת בהם הסידורים הסניטריים, ההיגייניים, היו גרועים מאוד ואי אפשר היה למצוא פועלים אזרחיים. למשל, אני זוכר שעבדנו בבית חרושת לפשטן, ובבית חרושת בפשטן, אם אין מכונות ששואבות את האבק, אז האבק הוא כמעט מגיע לסמיכות של ערפל בכבישים או בחרים או בכל מקום אחר, שהראייה לקויה, אבל זה פחות מפריע שהראייה לקויה, אלא העיניים מתמלאות אבק ועוד יותר דרכך הנשימה, וזה סבל רציני. חוץ מזה, המכונות רועשות, ברור שלא היה על כך שום פיקוח, שמעל עוצמה מסוימת זה יכול לגרום נזק לאברך השמיעה, אלא פשוט היות ובתנאים אלה אי אפשר היה למצוא פועלים הונגרים, העבודה לא דרשה ידיעות, כלומר לא היו זקוקים לעובדים בעלי קווליפיקציה מקצועית כלשהי, אז עבדנו אנחנו. כמה זמן זה נמשך? אנחנו בהונגריה עבדנו במקומות שונים ובעבודות שונות עד יוני 1943, ופה אני צריך להקדים שבמזרח סרביה מצויים מרבצי נחושת במקום שנקרא בור. באותה התקופה כמעט המקור היחידי להפקת נחושת, המתכת שכל כך חשובה לתעשייה מלחמתית בכלל, ובפרט לתעשייה המלחמתית האדירה של גרמניה, שצבאה כבר בשערי מוסקבה, לנינגרד וסטלינגרד מצד אחד, כבר הבלקנים נכבשו, ובתקופה ההיא כבר המלחמה מתנחלת באפריקה ואפילו מתקרבת לארץ ישראל. הם היו זקוקים לעובדים, וזאת משום שהעובדי כפייה, האזרחים מהבלקנים, גילו סימני אי שקט מסוים, והגרמנים לא רצו חזית נוספת להילחם נגד עובדי הכפייה, ופנו לממשלת גרמניה וביקשו 3,000 עובדים. פנו לממשלת הונגריה, אמרתי גרמניה נדמה לי, זה היה לפסוס, פנו לממשלת הונגריה, ולמה דווקא להונגריה? משום שבאותה התקופה יהדות אירופה כבר רובה וכולה שבשלטון גרמני איננה קיימת. יהדות הונגריה עדיין קיימת, והנוער, אנשים בגיל מסוגלים וחייבים לשרת בצבא, עדיין בכושר מלא, מסוגלים לעבודות קשות. וכמובן שממשלת הונגריה המשועבדת לבני הברית הגרמנים, מהר מאוד וברצון רב מאוד